המשטרה נקל, מהגל של המשטרה רואים כמעט כל המדרות, ברגע שהגיעו פה דרום יום וכבר אחרו. לא בטוח, יש פה די הרבה ירוק, הרבה ירוק ירוק. מה, היו פה המון שקפות באזור של החצי של זה, כן, המון. אנחנו רואים בדיוק מולנו, את האזור של האגמון. האגמון החולה. בהתחלה שיעור רק בצד שקרוב אלינו בימינה, אנחנו רואים לאחד של הגורים שם מתרוממת. ואחרי זה שיעור סביב כל האגמון,